שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בסוג שאלה שנקראת באנגלית קלוז. זוהי סוג שאלה אשר אפשר לשבץ בתוך מבחן, והשאלה עצמה מורכבת ממספר תתי שאלות. ניתן לראות דוגמה לשאלה כזו באחד ממבחני המיצב שנמצאים כרגע בקורס הזה. אני גולל, אוקיי. זו סוג שאלה שהיא למעשה שאלת קלוז. השתמשו פה בתתי שאלות שהן למעשה שאלה של תשובה קצרה פתוחה. ישנה אפשרות לייצר במקום תשובה קצרה פתוחה איזושהי תיבת גלילה עם מספר תשובות, מהם ניתן לבחור בצורה אנכית או אופקית. ועוד כל מיני סוגי שאלות, תתי שאלות. אלה הן תתי השאלות של הקלוז. וכעת אנחנו נעבור להדגמה. אני עובר למצב עריכה. זה מצב העריכה של השאלה. שימו לב, אני אגדיל קצת את החלון. שימו לב שכדי לשבץ תתי שאלות בתוך שאלה גדולה קיימת, יש לדעת ולהכיר את התחביר המיוחד הנ"ל, אשר מאפשר לנו במקרה המסוים לשבץ short answer, שאלה קצרה שהתשובה פתוחה. עכשיו, התחביר יכול להיות הרבה יותר מסובך ובהחלט לא כל כך קרי למורים שזה עתה פגשו לראשונה את הסוג שאלה הנ"ל, ויש גם תחבירים שהם הרבה יותר מסובכים. לכן הוספנו בתחתית השאלה איזשהו אשף אשר מאפשר לנו לחולל שאלות. אני מקליק עליו, נקטין קצת את החלון. אוקיי. יש לנו פה מספר סוגים של תתי שאלות. נגיד שאני בוחר ברב בחירה, מזין את השאלה הראשונה, את הכותרת שלה. מהו פרי טרופי? ואני נותן 100 לתשובה שהיא בננה, וגם בוא נגיד 90 לתשובה שהיא אבוקדו, ומזין איזשהו משוב אם אני מעוניין. כן, פחות או יותר. ואפשר להוסיף תשובות נוספות. נגיד ניתן תשובה שלישית. עגבניה, שני יהודים. לא. אפס. לעגבניה. שגויה. יצרנו 3 מסיכים. כרגע אני לוחץ על generate לחולל את השאלה, ואתם יכולים לראות שפה בצד שמאל נוצר התחביר המוזר והמאתגר של התת שאלה הזו. אני מסמן את כולו, מעתיק אותו וחוזר לבוחן עצמו, לשאלה. כעת אני יכול להזין את התחביר כאן, והוא למעשה, כמובן אפשר לשמור את השאלה, והוא למעשה יופיע בבוחן עצמו. בואו נבדוק את הנושא. כן,
כן, שימו לב, אני פה מציג את השאלה בצורה פרטנית, ונוספה לנו פה אפשרות של רב ברירה, בחירה של אחת מהאופציות. ג'ן בוחר אבוקדו, הגישו את השאלה. כבר ניתן לראות, אבוקדו, סוטרופי, קרוב מאוד.